אתה עושה פה? רצתי. רציתי לתפוס לך בטלפון, אבל היה תפוס. לא הצלחתי לתפוס מונית, אז רצתי כל הדרך. לאן נוסעת? ללונדון. ללונדון? עכשיו? ואם הייתי בעוד 2 דקות, אז כבר היית בדרך? תקשיבי, אני חושב שעשיתי טעות ושאת לא צריכה לנסוע. הייתי מאוד שמח אם את נשארת. אני יודע שזה לא נשמע טוב עכשיו, אבל... מה, את יצאת עם מישהו? לא. את אוהבת אותי או שזה נגמר? לא מבינה איך אתה צץ פתאום. אתה נעלם, אתה לא מתקשר ופתאום אתה מופיע? מה קרה עם האישה הזאת שפגשת? אני לא רואה אותה איתה. עשיתי טעות, נו, מה את רוצה שאני אגיד לך? אני לא רוצה שתיסעי ללונדון. את חייבת לנסוע. כבר עשינו את כל הסידורים, ההורים שלי כבר שם, מחפשים לי דירה. את אוהבת אותי או מה? ואתה אותי? בטח. זה רק כל העניין. את יודעת את זה, נכון? הייתה לי מלאת 20 לפני יומיים. באמת, מזל טוב. היא כבר גדולה. היא בעצם עוד ילדה. כבר לא כל כך ילדה, 20 זה כבר מספר רציני. באמת נהדר. אתה פגעת בי מאוד. זה לא בכוונה. את יודעת, צריך לשרת את הדברים אז, אוקיי? אני נוסעת לחצי שנה. חצי שנה? את צוחקת עליי? את נוסעת לחצי שנה? מה זה חצי שנה אם אנחנו כל כך אוהבים אחד את השנייה? אל תהיי לי כזאת בוגרת, אוקיי? את הולכת ללמוד תיאטרון. 6 חודשים זה עוד הרבה זמן. תעבדים במאים, תעבדים שחקנים, את הולכת לחזרות עם האנשים האלה ונשארת איתם אחר. אתם יוצאים לשתות ועוד אפילו לפני שאת מרגישה נוצרים קשרים. לא כדאי להיכנס לזה. חצי שנה תהיה אחרת לגמרי, תשתני. אתה לא רוצה שאני אשתנה? בטח שאני רוצה, אבל... לפני כמה שבועות רצית שאני אסע ושאני אלמד. בטח שאני רוצה שתשתני, אבל... אני לא רוצה שהדבר שאני כל כך אוהב הוא ישתנה. צריכה ללכת את ההסעה שלי על מנת יוצאת. לא, די, את לא באמת צריכה לנסוע. למה לא דיברתי איתי על זה לפני שבוע? חצי שנה זה לא כל כך הרבה זמן. לא כל אחד חייב להשתנות. צריך להתחיל להאמין קצת באנשים. שלום.